לדיון בנושאים הללו אנחנו מארחים את טל בן דוד מחברת קרמבה סקיוריטי. שלום טל, ברוך הבא אלינו לעולם הרכב. ערב טוב בועז. אז הנה, אנחנו יודעים שהעולם האוטונומי נתמך קודם כל בנושא הרגולטורי של אחריות תאונה. הנה הידיעה מגרמניה, זה כנראה עומד להיפטר. הבעיה השנייה היא כמובן נושא הסייבר, כיוון שחוששים משתלטות מרחוק לשימוש בזדון בכלי הרכב האלה. איפה אנחנו בכל העולם של המכוניות האוטונומיות? מהיבט הסייבר, כי בהיבט האוטונומי, מובילאי וכל השאר כבר נכנסו לשם. לישראל יש מה לתרום? או, בהחלט. קודם כל, אתה צודק. הרכב האוטונומי למעשה לא ייסע אם יהיה חשש מסייבר. הציבור לא יסמוך על המכוניות אם יהיה חשש שתוקפים יכולים להשתלט על כלי הרכב. ישראל היא מעצמת סייבר כבר הרבה מאוד שנים בתחומים אחרים, בתחום של מערכות מחשוב, במגוון התחומים האחרים. ובהתאם לזה, גם בתחום הרכב האוטונומי והרכבים המחוברים בכלל, ישראל יש לה המון מה לתרום, יש המון המון ידע שנצבר ונוצר ידע יהודי לתעשייה הזו בתחום הסייבר בשנים האחרונות. יש מספר חברות, אנחנו ביניהן, שפועלות בתחום הזה, מייצרות פתרונות ייחודיים, מיוחדים, ותעשיית הרכב פונה ומסתכלת לישראל ומחפשת את הפתרונות שיכולים להגיע מהתעשייה שלנו על מנת לפתור את הבעיה הזו. כל תעשיית הרכב מבינה את המשמעות של התחום הזה, את חומרת הבעיה, וישראל היא בהחלט מוקד משמעותי מאוד לפתרונות. אז מה בעצם הוא הסיוט הגדול של אותם יצרני רכב בכל בעיית ההשתלטות הזו מרחוק, או הבעיות הסייבריות שהמערכת האוטונומית יכולה לייצר? הסיוט הגדול, אני חושב, הוא מה שכל אחד מאיתנו יכול היה לדמיין. הסיוט הגדול הוא שתוקף יצליח להשתלט מרחוק על כלי רכב ולהשתמש בו לצרכיו. או לפגוע בנהגים, לגנוב את הרכב, לחטוף את הרכב, לייצר פעילות שפוגעת בנושאים, בציבור, בהולכי הרגל שמסביב. ברגע שהרכב או עצמאי נשלט על ידי מחשב, ותוקף יכול להשתלט על המחשבים האלה ולהפעיל את הרכב כרצונו, יצרני הרכב בחשש גדול מאוד מהתחום הזה. בשנים האחרונות הדגימו חוקרי סייבר ממגוון מדינות את האפשרות לבצע פעולות מהסוג הזה, והתעשייה בדאגה גדולה מאוד, גם מהיבטים תדמיתיים, גם מהיבטים מהותיים וגם מהיבטים כלכליים. ומה בעצם האתגר שניצב בפניכם כדי לפתור את הבעיה הזאת ולבטל את החשש הזה? האתגר הגדול בתחום הזה הוא שהמחשבים שמשמשים בתוך כלי רכב לניהול וניהוג של כלי הרכב, הם אמנם מחשבים, יש בהם תכונות דומות למחשבים המוכרים לנו מתחומים תעשייתיים אחרים, אך המשמעות שלהם היא משמעות הרבה יותר רחבה ממחשבים שמשמשים לחברות, ובהם אם מישהו תוקף, הוא יכול לגנוב מידע, הוא יכול לפגוע פגיעה כלכלית. בתחום הזה, המחשבים האלה הם א', מחשבים הרבה יותר קטנים ומצומצמים מבחינת כוח המחשוב והיכולות והמשאבים שיש לרשותם. ולכן קל יותר לחדור אליהם? לא בהכרח קל יותר לחדור אליהם, אבל יש הרבה הרבה יותר קושי ומגבלות לאפשרות להפעיל עליהם אמצעי הגנה. לא ניתן לקחת אמצעי הגנה שהתרגלנו והכרנו מתחומים אחרים, מ-PCs, אפילו מטלפונים ניידים, ופשוט להמיר אותם לתוך מחשבי הרכב. נדרשים פה פתרונות יהודיים על מנת לפתור את זה בצורה שתשמר גם את הבטיחות. תן לי לסיום את התרחיש הנורא מכל, את הסיוט הגדול ביותר, את ה-9-11 של תעשיית הרכב שממנו הם פוחדים. התסריט אולי המשמעותי ביותר הוא תסריט שבו תוקפים מצליחים לתקוף בבת אחת כמות גדולה מאוד של מכוניות. במקרה הקיצוני זה תסריט מסכן חיים, הרוגים, נפגעים. יכולים להיות גם תסריטים גדולים מאוד בתחומים, מהיבטים אחרים. תחשוב על תוקפים שמשתלטים על כל המכוניות במרכז מנהטן וסותמים את העיר. המשמעות של זה גם מבחינה כלכלית, תדמיתית וכו', היא משמעות עצומה. הגרוע ביותר, חיי אדם. טל בן דוד, תודה רבה על הדברים. אני מאוד מודה לך.